קטן, הנה כבר הפריצה של טוואטחה, אין כאן משדל, טוואטחה צריך עכשיו להוציא את כדור הרוחב. דבין קונטו הוא כבש. עזרה מצוינת, הכדור הזה מגיע לכן עזרה. עזרה מנסה להשתחרר, עדיין עזרה משאיר את זה לקטן, כדור טוב, הנה הזדמנות. איזה גולה לוהטת. זה כדורגל, ראית כדורגל? זה... ובכל זאת, הם מסתכלים, השמאלי הוא מקבל את הכדור מרפאלוב, מסידל אמור לבונדר, לרפאלוב, קטן! 1-0 מכבי חיפה! והנה זה בא! מול השער, מוכן לרגל ימין, הרגל הטובה, תראו את זה! הרבה זמן לא קרה, אולי זה יקרה שוב עכשיו, כאשר שוטאוטס נותן את הכדור לקטן, וקטן! שער! שער של ימין! God in my corner, Mika can't lose, trying to take me out my hot damn shoes. תראו כמה שהעורף של מכבי תל אביב פרוץ, קול אאוטי. מחזיר את זה ליניב קטן, קטן מול סטרול, פועל! איזה שער ענק! צעירי בתוך הרחבה, משאיר את זה.